למדנו את שאלת רש"י ואת התשובות של רש"י, תשובה של רש"י, ובחלק מהכיתות גם למדנו תוספות. אני אחזור על כולם. רש"י שואל, אם כן, למה קוראים אותה בבית הכנסת? בזמן של רש"י, הם קראו שמה בבית הכנסת לפני צאת הכוכבים. ורש"י שואל, אם כן, שתחילת זמן קריאת שמע זה צאת הכוכבים, למה קוראים היום בבית הכנסת את השמה? ויש שתי חלקים לשאלה הזאת. למה אומרים את זה לפני הזמן הנכון בכלל? What's the point? למה אומרים את זה לפני הזמן הנכון? ושנית, אם אומרים את זה לפני הזמן הנכון, איך יוצאים שמה? ורש"י עונה, כדי לעמוד בתפילה מתוך דברי תורה, כדי לומר את העמידה, את התפילה, אחרי פסוקים, אחרי דברי תורה, ולמדנו שזה כמו מנחה, במנחה אומרים אשרי, וזה פסוקים לפני העמידה, וזה עוזר לכוונה, זה עוזר לי להתכוון בתפילה, אומרים פסוקים לפני העמידה. אז גם כן בערבית, כשאומרים ערבית מוקדם, בזמן הזה, לפני צאת הכוכבים, אני אומר את זה כדי לעמוד בתפילה מתוך דברי תורה, כמו שעושים במנחה. ואז רש"י אומר, ולפיכך חובה עלינו לקרותה משתחשך, יש חיוב, יש מצווה לומר שמה עוד פעם, כי אני לא יצאתי. Good, I have a good reason למה אומרים את זה מוקדם, אבל לא יצאתי קריאת שמה. אומר רש"י, ובקריאת פרשה ראשונה, שהאדם קורא על מיתתו, יצא. אם אדם אומר קריאת שמע על המיטה, זה מספיק, כי הוא אומר את כל הפרשה הראשונה, וזה מספיק. בשביל הכיתות של פרשמן וסיניור, זה מה שלמדנו עד עכשיו. הג'וניורס למדנו שתי שיעורים היום, אז למדנו גם את התוספות. So, keep paying attention, juniors. תוספות אומרים, תימה, זה מוזר, זה תמוה, that's strange. איך רש"י יכול להגיד שיוצאים שמה בקריאת שמע על המיטה, והלא אין העולם רגילים לקרות סמוך לשכיבה, אלא פרשה ראשונה. Like I've told you many times, cross out the ein and the ela because it's a double negative, והלא העולם רגילים לקרות סמוך לשכיבה, רק פרשה ראשונה. Just like Rashi said, אנחנו רק קוראים פרשה ראשונה על מיטתו, ואם כן, 3 פרשיות היה לו לקרות. ואם זה נכון שאני יוצא שמה, אני צריך לקרות 3 פרשיות. כמו שלמדנו שיש 3 פרשיות בשמה, ורש"י אומר פרשה ראשונה זה מספיק. תוספות אומר, no, צריכים לומר 3 פרשיות. How does it help? שאני אומר קריאת שמע על המיטה, ואני רק אומר את הפרשה הראשונה, הרי אני צריך, אומר תוספות, אני צריך לומר את כל הפרשיות, וזה לא מספיק לומר רק פרשה הראשונה. אז אני עדיין לא יצאתי שמע על המיטה. I don't see people saying שמע earlier than that, so what's going on? תוספות basically אומר, עדיין יש לנו את שאלת רש"י, כי הרי לא יוצאים את המצווה בפרשה הראשונה. We mentioned parenthetically שספר החינוך אומר, לא כמו רש"י, שפרשה הראשונה זה מספיק למצוות קריאת שמע, לא כמו תוספות, שכל הקריאת שמע זה מצוות קריאת שמע 3 פרשיות, אלא הוא אומר, רק פסוק הראשון זה המצווה דאורייתא של קריאת שמע. נחזור לתוספות, אומרים תוספות ועוד, כאשר יש לי עוד קושיה, עוד שאלה על רש"י. זה צריך לברך ברכות קריאת שמע, 2 לפניה ו2 לאחריה בערבית. הרי כשאני אומר קריאת שמע בערבית, אני אומר קריאת שמע עם הברכות. אבל כשאני אומר קריאת שמע על המיטה, אני לא אומר את הברכות. אם אני לא אומר את הברכות, איך אני יוצא שמע בלי הברכות? הרי צריכים לומר את הברכות עם קריאת שמע. אז איך יוצאים? So he's basically back to his first question, Rashi's first question, אם כן, למה אומרים אותה בבית הכנסת? Okay, I understand. למה אומרים אותה? Because לעמוד מתוך דברי תורה, אבל איך יוצאים מצוות קריאת שמע? הרי פרשה אחת זה לא מספיק, ואין לו ברכות קריאת שמע. אומר רבינו תם, לכן פירש רבינו תם. לכן אומר רבינו תם, קריאת שמע של בית הכנסת עיקר. באמת, כשאנשים מתפללים קריאת שמע בבית הכנסת, זה מה
שמה יוצאים את מצוות קריאת שמע. זה מספיק, זה העיקר. I don't have to repeat it later. Okay, true, אנחנו אומרים קריאת שמע למיטה. אני לא צריך לומר את זה בשביל מצוות קריאת שמע. אני יצאתי מצוות קריאת שמע כשמתפללים. But wait a second, התפללו לפני צאת הכוכבים. אומרים תוספות, no. קאי מלן כרבי יהודה. must be, אם אומרים שמע לפני הזמן, אנחנו פוסקים כמו רבי יהודה שאומר מה? תזמן תפילת מנחה עד פלג המנחה, ומיד כשיכלה זמן המנחה מתחיל זמן ערבית. אומרים תוספות, I'll tell you why. כי אנחנו, that we pray early before צאת הכוכבים, אנחנו הולכים כמו רבי יהודה, later on the מסכת, שחולק על המשנה שלנו. המשנה שלנו אומר שתחילת זמן קריאת שמע זה צאת הכוכבים. No, but רבי יהודה אומר שסוף זמן מנחה זה פלג המנחה, that's about an hour and a quarter לפני שקיעה. אוקיי, סוף זמן מנחה זה לפני פלג המנחה. תפילת ערבית is allowed to say אחרי פלג המנחה. אומר רבינו תם, גם תחילת זמן של קריאת שמע, according to רבי יהודה, זה פלג המנחה. ולכן כל אחד שמתפלל בבית הכנסת after פלג המנחה, זה בסדר. יוצאים מצוות שמע. So, למה אומרים את זה לפני הזמן? זה לא לפני הזמן לפי תוספות. זה אחרי פלג המנחה. It's the right time. איך יוצאים שמע? כי אומרים את זה אחרי פלג המנחה. ולפי רבי יהודה, לפי רבינו תם, לפי רבי יהודה, תחילת זמן קריאת שמע של ערבית זה פלג המנחה, according to רבי יהודה, against our משנה.